יש בשמיים אוצרות. כשבוכו יש לו אוצרות. כמו כל מלך יש לו אוצרות. אבל יש לכשבוכו אוצר שאין לאף אחד, שום מלך אין לו כזה אוצר. קוראים לו אוצר מתנת חינם. האוצר הכי גדול בשמיים, אוצר מתנת חינם. מה פורשו? שאדם לא מגיע לו, אז הוא מבקש מה בור עולם. מתנת חינם תתן לי. מי יכול לקבל מהאוצר הזה? מי שיודע שהוא מבקש מהשם מתנת חינם, שלא מגיע לי. לא מגיע לי. אז לכן אדם צריך להיות אמיתי. באמת להתבונן, מה, השם חייב לך משהו? אתם לא חייב לך שום דבר. השתבח שמו לעז. לכן ממש רק לבקש מהשם. תן לי, לא מגיע לי, אתה לא חייב לי. מתנת חינם תתן לי. משה רבנו, שאין לנו יותר גדול ממנו, שוודאי מגיע לו הכל, הוא ביקש מהשם מתנת חינם. והתחנן, תן לי מתנת חינם. משה רבנו לא הרגיש שמגיע לו, ודאי שאני צריך לדעת שהכל זה מתנת חינם. לבקש מבור העולם, תן לי מתנת חינם. לכן אני שר, לא מגיע לי כלום, לא מגיע לי כלום, לא מגיע, לא מגיע, לא מגיע לי כלום. השם לא חייב לי כלום. השם לא חייב לי כלום. השם יתברך, לא חייב לי כלום. תן לי בבקשה, מוסר מתנת חינם. אבא השם השואים, תן לי מתנת חינם. אני צריך לשאיר. ולבקש מה שרוצים, תן לי זיווג, תן לי פרסה, תן לי רפואה. תן לי מהאוצר שלך מתנת חינם. תנו חיוך, בקשו מתנת חינם, תדעו שהכל זה מתנת חינם, ועל הכל תגידו תודה, ואשריכם.